שלום כולם וברוכים הבאים למופע השני של רותם. והיום את הצהריים אתם תבלו פה בווילה כדי לראות את המופע. בואו נתחיל. שלום לכם ילדים וילדות, אני יובל המבול. בל! טוב, יש לנו פה צופה משוגע שמתלהב מהמופע הקודם. שלום לכם ילדים וילדות, אני יובל המבול. יד. הופה! טוב, יש פה צופה אוקיי, יש פה צופה אחת והיא סבתא שלי שעכשיו מחזיקה את רותם שהוא בעצם אח שלי. התינוק הזה הוא אח שלי. אוקיי, זה בעצם הסיום של המופע שני של רותם. טוב, אני ממש מקווה שנחזור אליכם בקרוב.